משוואה מהצורה y שווה mx פלוס b, כש-m ו-b מייצגים לנו מספרים, נקראת המשוואה המפורשת של הישר. התיאור הגרפי של המשוואה הוא קו ישר. כלומר, כל הנקודות ששיעוריהן מקיימים את המשוואה y שווה mx פלוס b מצטרפות לישר אחד. הפרמטר m הוא שיפוע הישר, והפרמטר b נקרא המקדם החופשי. על פי המקדם החופשי b אפשר לדעת באיזו נקודה הישר חותך את ציר ה-y. לדוגמה, הישר שבשרטוט חותך את ציר ה-y בנקודה שבה y שווה 3. רואים? לכן, במשוואה המפורשת של הישר הזה, המקדם החופשי הוא b שווה 3. והמשוואה תהיה מהצורה y שווה mx פלוס 3, איזשהו m שיפוע. הסימן של השיפוע m נקבע לפי הכיוון של הישר. אם הוא עולה, השיפוע חיובי. אם הוא יורד, השיפוע שלילי. כדי לדעת אם ישר יורד או עולה, תמיד תסתכלו עליו משמאל לימין. שימו לב שהישר מופיע בשרטוט יורד, ולכן השיפוע שלו שלילי. כולנו יודעים שדרך שתי נקודות עובר רק קו ישר אחד. יודעים את זה, נכון? אז בואו ננסה לכתוב את משוואת הישר העובר בנקודות הבאות. מינוס 1, 1 ו-1, 5. שתי הנקודות נמצאות על אותו הישר שאנחנו מחפשים, ולכן שתיהן מקיימות את המשוואה שלו. אז בואו נניח שהמשוואה שלו היא מהצורה y שווה mx פלוס b. נציב את שיעורי הנקודות במשוואה המפורשת. כלומר, נציב את ה-x ואת ה-y של כל נקודה במשוואה. מה נקבל? 5 זה ה-y שווה m כפול 1 ועוד b. והמשוואה השנייה, נקודה השנייה, 1 זה ה-y שווה m כפול מינוס 1 ועוד b. ה-m וה-b עוד חסרים לנו. למעשה, קיבלנו שתי משוואות בשני נעלמים שהם m ו-b. נכון? לכן נוכל למצוא אותם. מה נעשה? נחסר את המשוואה השנייה מהראשונה, נקבל 4 שווה 2m, כלומר m שווה 2. יופי. לכן שיפוע הישר שלנו שחיפשנו הוא 2. רוצים את b? נציב m שווה 2 במשוואה הראשונה, ונקבל 5 שווה 2 ועוד b, כלומר b שווה 3. אז מצאנו את m ומצאנו את b. משוואת הישר שחיפשנו היא y שווה 2x פלוס 3. התהליך של מציאת שיפוע הישר בתרגיל שפתרנו מתאים גם למקרה הכללי של שתי נקודות כלשהן. כלומר, אם נתון ישר עובר דרך שתי נקודות כלשהן, x1 y1 ו-x2 y2, כאשר נוודא ש-x1 לא שווה ל-x2, אז מה נעשה? נציב את שיעורי הנקודות כמו מקודם במשוואה המפורשת של הישר. נניח שמשוואת הישר היא שוב y שווה mx פלוס b. לא יודע את m? לא יודע את b. נקבל y1, נקודה ראשונה, שווה m כפול x1 פלוס b. y2, נקודה שנייה, שווה m כפול x2 פלוס b. יופי. כמו מקודם, נחסר את המשוואה השנייה מהראשונה. תראו מה נקבל. אגף שמאל, y1 פחות y2. שווה באגף ימין, m כפול x1 פחות x2. אוקיי? ה-b נעלם לנו. מכאן אפשר לחלק בסוגריים ולקבל m שווה y1 פחות y2 חלקי x1 פחות x2. היי, חלקכם מכירים את הנוסחה הזו, נכון? זוהי הנוסחה למציאת שיפוע של ישר על פי שתי נקודות שעליו. מבחינה גיאומטרית, גודל השיפוע נקבע למעשה על פי גובה של מדרגה, עולה או יורדת, חלקי רוחב המדרגה. זה מה שרואים גם בנוסחה הזו.